סוואדיקה, והיום אנחנו רואים בפנסוק בצ'עם. אנחנו מגיעים פה למקום שהוא אטרקציה בעצם לכל המשפחה. קצת אני אראה לכם מבחוץ, תראו איזה יופי המבנים. אז מי שלא מכיר אותנו, אנחנו משפחת גיא, אני יריב גיא מהערוץ יוטיוב שלנו, הוולוג המשפחתי מווהין תאילנד, טיולים בתאילנד. אז תירשמו עכשיו כדי לקבל טיפים, לחצו על הפעמון כדי להתעדכן כל פעם שאנחנו מעלים וידאו עם טיפ חדש מתאילנד. אז זה 50 בת למבוגר, 30 בת לילד. נכנסים פה לאטרקציה הזאת. עוברים פה לתת אוכל פה לחיות. אטרקציה ממש נחמדה לכל המשפחה. עכשיו במיוחד לילדים פה שאפשר להאכיל את החיות. כמה עולה? איסיפ, 20 בת. יש לו פה לדגים, יש פה חלב גם וגזר. זה לדגים. וזה עשב פה לכבשים. פה מאכילים את הדגים, 20 בת לקנות אוכל כזה. יש פה רכיבה על סוס פוני, זה גם נחמד. זה בדיוק לגובה של תומי. מקום מאוד נחמד לבילוי עם משפחה וילדים. אפשר לרכב פה על פוני. כמה עולה לרכב על הפוני? 100 בת. 100 בת לסיבוב פה. יש פה ממש ממש אזור נחמד לטיולי משפחות. אפשר להיכנס, פה יש ארנבים, אפשר לתת להם אוכל. ארנבונים קטנים. נות פה גזרים ועם תירס. אז נגנוב לו את ה... זה לא לדאוג עליו. אז אם נהנתם, בבקשה, לחצו לייק. עדיין לא הצטרפתם לערוץ שלנו, סאבסקרייב ולחצו על הפעמון כדי לקבל טיפים חינם על תאילנד ואטרקציות מווהין.